לא, את יכולה לעשות, תעשי. את כאן יודעת, הנה את עושה את זה טוב. ככה. עם סבתא, יופי. תראי זה מצליח לך, טוב מאוד. תעשי גם. תעשי, יפה. כל הכבוד לאמיתי. מה את מכינה? מה את מכינה לנו? עוגה? איזה עוגה? כן? מה יהיה לנו בעוגה היום? שוקולד? בואי תקפלי את זה עכשיו. תקפלי את זה. כן, בעיגול. איזה יופי. תגלגלי. כן, אמיתי. כל הכבוד לאמיתי. ועכשיו תקבלי את זה בתנור. תעפי את זה בתנור ואנחנו נאכל, נכון? אמיתי, את הכנת עוגה? איזה עוגה? עוגת שוקולד? כן? אז תשאירי את זה.